שוט פתם כושקוה באגיגה מתושל הרבלים נגד עינה זועק ומשיח עכשיו היום מראה וזכינו לשעות אם הוא להיפלל את פניו זקוקים לך. מה שאני לוקח מכל העוצמה הזו, זה 1,000 פעמים עם כוח בעסקשוס לרבי. אבא שלי אומר לי הרבה פעמים, שמרגש אותו לראות אותנו הילדים שנולדו אחרי ג' תמוז, איך אנחנו מרגישים את הרבי, למרות שמעולם לא ראינו אותו. אנחנו מכירים את הרבי מהסיפורים, מהתמונות, מהווידאו, ובכל זאת, בכל פעם, בכל כנס, כשמדברים על הרבי, אפשר לראות את הרגש בעיניים שלנו. תשמעו איך מנגנים כאן אוי רבי ומתכוונים לכל מילה. אני מהשבת הזאת לוקח איתי החלטה. רק אנחנו, חיילי צבאות השם, יכולים באמת לנצח את הגלות. לדאוג לכך שהרבי יהיה כאן איתנו ונזכה לראות אותו פנים מול פנים. בואו יחד ננגן מההתחלה אוי רבי. נעצום את העיניים ונדמיין את המפגש הקרוב שלנו עם הרבי.